השמן והרזן, צ'רלי, צ'רלי, הם נסו לא יודעת במה, צ'רלי, אמא שלנו הייתה טיפוס מאוד חברותי, מאוד אופטימי. מאוד משפחתי, דואגת לילדים כמובן, לנכדים. הייתה מקור של כוח מאוד מרכזי. מאוד אופטימית, מאוד שמחה, אור כזה שמש. אי אפשר לא לאהוב אותה, כולם אהבו אותה. יש משהו בסיפור של נעמי שהוא סיפור נורא ישראלי. נולדה בגרעין האנגלו-בלטי, בבנימינה. והיא הייתה המחזור השלישי בכפר בלום. היא נולדה בשנת 43, כפר בלום קם ב-47. היא הייתה אחות מגוננת בעיקר. החליפה את אמא שלי בסופו של דבר. אמא שלי נפטרה כשהייתי צעירה, אז זה נעמי בשבילי. והיא יצאה עם קבוצה של צעירים לחזק את ההתיישבות החדשה בכפר עזה בגיל 18. היא ילדת טבע כזאת, היא קיבוצניקית, תמיד היא בטבע, תמיד הייתה הולכת איתה, תמיד הייתה מכירה את כל הצמחים האלה שאף אחד לא יודע ואף אחד לא שם לב אליהם. כן, את כל הפרחים. אמא שלי הגיעה לשנת שירות בכפר עזה. אבא שלי היה מגרעין המייסדים, גרעין שהקים את הקיבוץ. לאחר מכן היא התגייסה לצבא, לא היו מספיק אחיות בכלל בארץ, אז עשו להם קורס אחיות במהלך השירות הצבאי, ואז בכפר עזה קראו לה לחזור לקיבוץ כדי לפתוח את המרפאה של הקיבוץ. שם הם נפגשו בעצם. ההורים שלנו היו אנשים אידיאליסטים, אידיאולוגים, חלוצים. כשאנחנו היינו ילדים, היינו נוסעים כל הזמן לכפר בלום, לסבא וסבתא. היינו נוסעים עם הוולבו, וזה היה מסע. והיינו מגיעים לחניה איפה שהיום בית הערכה, ורואים את סבתא מסתכלת מהחלון. ככה העברנו את הילדות שלנו, המון נסיעות לכפר בלום. סנדוויץ' עוף ומרגרינה של סבתא. של סבתא. עד היום זכור לי כהסנדוויץ' הכי טעים. כשהייתי בכיתה ד' יצאנו לשליחות, אבא שלי היה מדריך חקלאי מטעם משרד החוץ ומשרד החקלאות בהאיטי, שזה באיים הקריביים. אמא שלי הייתה קיבוצניקית כל חייה, ואז בגיל 40, משהו כזה, פתאום להיות במקום אחר, תרבות אחרת, עולם שלישי, היא לא צריכה לעבוד, היא כל חייה עבדה. יש זמן לגידול ילדים, אני מזכירה שאנחנו גדלנו בלינה משותפת, אז בקושי היינו בבית, אז באמת היה משהו כזה משנה מציאות מבחינתה, היינו שם 3 שנים, גם באותם 3 שנים טיילנו המון. בתור ילדה, אמא הייתה עובדת המון משמרות, לילה, הייתה ישנה, תמיד היה צריך לבוא בשקט ככה על קצות האצבעות, וגם כשהיא יצאה לפנסיה, אז היא התנדבה בהמון מקומות, ובעיקר במרפאה. תמיד הייתה מדגישה, אני אוטוריטה בבאר שבע בפגייה, כולם שואלים אותי, ואם אני אומרת ככה, זה צריך להיות מאוד גאה בזה. והעבודה בפגייה הזאת הייתה עבודה תובענית ושואבת, גם שהייתה כבר לקראת פנסיה, היא לא ויתרה. 20 שנה, זה היה החיים שלה, החיים שלה הייתה העבודה שלה. היא הייתה מקור מידע עבור כולנו. זאת אומרת, אין מחלה או סיטואציה שלא היינו פונים אליה. הייתה כמו מין ויקיפדיה כזה של אירועים, של מחלות, של תופעות, וגם בעלה ישראל היה איש נורא חכם, שאתה יכולת לפנות אליו כמעט בכל שאלה. כל דבר, גם פצע קטן או פריחה, תמיד ישר באנו אליה, תמיד שאלתי אותה, תמיד ידעה מה זה, או המציאה מה זה, אני לא יודעת. היא הייתה כל כך דעתנית, והייתה כל הזמן מתווכחת עם הטלוויזיה, ומנסה לחנך את השרים ואת האנשים, כאילו שהם שומעים, והייתי אומרת, הם לא שומעים, כאילו זה רק אני פה. כשהייתי קטנה בלינה המשותפת, אז היא הייתה באה לפעמים להשכיב אותי, אז היא הייתה באה עם איזה שירון, אני הייתי כמובן מתפדחת, ואנחנו יושבות והיא מדפדפת בשירון, ושרה איתי ביחד, יותר שרה לי, והיא מאוד אהבה לשיר, ובשנים האחרונות, בליל הסדר, היא הייתה מביאה את האגדות של כפר עזה, היא לא הייתה מסכימה לנו לפסוח על אף שיר, את השיר הזה עוד לא שרנו את אחד אלוהינו עד הסוף.
סבתא הייתה מומחית באורז במיקרוגל. כן. היא הייתה קיבוצניקית, לא מכינה הרבה אוכל, בעיקר בחדר אוכל היא הייתה אוכלת, אבל היא הייתה בטוחה שהיא הטבחית הכי טובה בעולם. כשהיינו באים בשבתות בדרך כלל, אז הייתה אומרת, תראו איזה ארוחה הכנתי מהירה ופשוטה. מאוד אהבנו את זה וגם הילדים. הפשטות שבשגרה, זה מאוד אפיין את אמא שלנו. לא זכור לי שהיא עשתה, שבאנו, אז היא עשתה, יצאה מגדרה כדי להכין אוכל בשבילנו, בשביל הילדים, תמיד היה אוכל. זה לא היה איזה פרויקט מסוים. אמא שלי מאוד מאוד אהבה את הנכדים שלה. זה היה כל עולמה, הם תמיד היו הילדים הכי מוצלחים והכי טובים והכי מוכשרים. תמיד הייתי נוסעת איתה על הקלנועית לקניונית בקיבוץ, ואז היא הייתה קונה לי פשוט מלא שטויות ומלא דברים כאילו סתם, והיינו הולכות לחדר אוכל. אמא הייתה הסבתא הכי מפנקת, הכי מפרגנת והכי גאה בנכדים שלה, ולכל מי שהיא הלכה בקיבוץ הייתה מספרת לכולם על הנכדים שלה. נעמי סיפרה לי שהילד שלך הוא בחוג הזה והזה, והוא בכיתה כזאת וכזאת, ואתה עושה ככה וככה, אתה מספרת על כולם. היא הייתה גאה בנכדים שלה, אני חושב שאין חברה או מישהו שהיה איתה בקשר שלא ידע הכל על הנכדים שלה, הכל. תמיד ידעה לפתח שיחה ולא הייתה עוצרת. כן, היא הייתה חופרת לפעמים. ותמיד כאילו היה מצחיק איתה, סבתא הכי טובה שיש. סבתא, לאן את נוסעת? מקצועי זה. אבא שלי אובחן כחולה דמנציה עם אלצהיימר. אמא שלי באמת טיפלה בו במסירות, ובאמת בלב כבד החלטנו שאנחנו מכניסים אותו לבית אבות. אבא שלי נפטר 8 חודשים אחרי שהכנסנו אותו לבית אבות, אבל זה אפשר לאמא שלי באמת לשחרר ולהתחיל לבנות את החיים שלה מחדש. כשאבא נפטר, אז אמא התחילה לחיות, וזה כאילו נקדם מאוד מהר. היא התחילה ללכת לחוג מנדלות, והתנדבה באיזה סדנת אומנות, וחוגי ספורט מפה ועד הודעה חדשה, ובריכה, והליכה, וחדר כושר, ומרגישים עכשיו כזאת תחושת החמצה, שהיא בעצם לא הספיקה, כי הייתה לה שנה אחת שהיא פרחה בה פתאום, זה באמת נקטע בשיא. בבוקר 7/10 קמנו, בומים מטורפים, ונכנסנו לממ"ד. הכל כזה כאוס אחד גדול, אנחנו לא יודעים מה קורה עם אמא שלי, אנחנו ככה בעלתה, בחוסר ודאות. כשניתק הקשר עם אמא שלי, הם התחילו לחפש אותה ברשתות החברתיות. וגם השיחה האחרונה איתה, היא הייתה שלהם. כאילו סיפרה לנו איך לחברה טובה שלה, מחבלים יצאו לה את כל החלונות, ועדיין היא כזה צחקה איתנו. לא היה עוד מעט אני מתה. כן, זה היה קאט כזה מבן אדם שצוחק והכי חי בעולם, לכלום. רק ביום שני, אחר הצהריים המאוחרות, בעצם התקשרו אליי מהקיבוץ, המזכירה של הקיבוץ, אמרה, נכנסו לבית של אמא שלך, היא מתה. אנחנו חושבים שבשביעי לחודש המדינה הפקירה את אמא שלנו ואת תושבי כפר עזה, תושבי העוטף, חד משמעית, ואני חושב שאפשר להסתכל על זה בדרך אחרת. אמא שלנו נרצחה כי אף אחד לא שמר עליה, כי הפקירו אותה שמה, והייתה צריכה להתמודד עם מחבלי חמאס, אישה בת 80 שהייתה בשיא חייה. צבא לא היה שם, לא הגן על האזרחים שהוא אמור להגן עליהם. לא איבדנו בשביעי לחודש רק את אמא שלנו. אנחנו איבדנו עולמות. אנחנו איבדנו את המפעל חיים של אבא שלנו, ואת המפעל חיים של אמא שלנו. כי ההורים שלנו, זה מה שהם עשו בחיים הבוגרים שלהם, הם הקימו את כפר עזה, וכפר עזה לעולם לא תחזור להיות מה שהיא הייתה. וזה מסתכם בכל כך הרבה עולמות, בכל כך הרבה רבדים, שמי שלא נולד בכפר עזה לעולם לא יבין. אין מילים להגיד על 7/10 מכל הבחינות. מהחיים שנגדעו, מהעולמות שנהרסו, להפקרות ולאוזלת היד של המדינה.
פשוט אין מילים לתאר את הדבר הזה. לשמחתנו חגגנו ליום הולדת ביחד. לקחנו אותה, אני ואחותי, לתל אביב, וכל האחיות שלה באו, והבנות דודות שלה באו, אז ככה זה היה איזושהי סגירה כזאת שלפחות את זה הספקנו. אמא ואני נפגשנו אחרי ראש השנה, עם אשתי והילדים כמובן. עכשיו כאילו הכל נראה מיוחד, כי זה הפעם האחרונה. רצינו ללכת גם בסוכות, לא הסתדר מכל מיני סיבות, גם זה קצת יושב על הלב. אנחנו כל הקיץ היינו אצל אמא, וכל הסוכות היינו אצל אמא, והיא באה אלינו. זה לא יאמן שכאילו שזה היו הימים האחרונים שלה, שזה ממש הייתה פרידה כזאת. הדבר האחרון שעשינו עם אמא זה לקטוף תפוזים, ואמא כתפה קלמנטינה, ואמרה שהיא עוד חמוצה, ואמרתי לה, עוד לא ירד גשם מספיק, אנחנו נבוא ונקטוף אותם כשהם יהיו מלאים, וכל החורף עוד לפנינו כאילו. ומי חשב שזאת השבת האחרונה של אמא, ושזהו, שלא נקטוף יותר תפוזים, כן. ושהקלמנטינות יעמדו על העץ, והכל שם עומד נטוש. תומר היה לה לפני שבוע, אני מתחילה לבכות. היה לה מופע סיום של המחול, ואמא שלי הייתה גרופית שלה, ועכשיו להיות שם ולראות אותה, ולחשוב שאמא שלי לא יושבת בכיסא לידי, ולא שמחה וגאה יחד איתנו, זה היה מאוד מאוד עצוב. ומצד שני, אני יודעת שאמא שלי בלב איתי כל הזמן. מה שמאפיין מאוד את אמא שלנו זה הפשטות וחוסר הדרמטיות שלה, לפחות בעיניי, וזה הדבר הכי מהמם בעולם. זוכר משפט של אמא שלי, שהייתה אומרת, no news, good news. לא קרה שום דבר, זה גם חדשות טובות. אמא שלי, הבן אדם הכי פשוט שאני מכירה, קיבוצניקית בכל רמ"ח איבריה. הייתה בן אדם פשוט ושמח ואופטימי, והעירה את כולנו.